וביסמרק לשלג, שהיטלר הזיז אותו מהמקום הקבוע שלו ליד מול הרייכסטאג. מיסטר ביסמרק. כמה שלג. וזו ויקטוריה מול הניצחון. עם קנה התותחים המוזהבים. אז זאת אומרת, הוא לא מההם, הוא מההם. אוקיי, עכשיו בואו נראה כאן את המפה הזאת. זה הרחוב ה-17 ליוני. מכאן הגענו, פה עברנו את החומה, ונסענו פה ליד השגרירות האמריקאית, פה שער ברנדנבורג. ואתם רואים שיש פה סימון אדום, פה עמדה וילה של גבלס. כשאנחנו נצא מהאנדרטה של השער, אנחנו נלך על המקום איפה שעמדה וילה של גבלס ובונקר של גבלס. ואז נסענו ככה לווילם שטראסה, פה היה עוד בונקר, אחד שהיה ארמון של הנשיא של גרמניה, ואז טוני יוריד אותנו פה בפינה. זאת האנדרטה של השואה, ואז הלכנו פה ברגל, אל... אנדרטה לזכר השואה. טוב, נחושה שלג. חורף הכי קשה שהיה בברלין מאז שהתחילו למדוד, זה כמו 2000 ומשהו קוביות, זה כמו ארונות קבורה. בתוך אנדרטה תסועה, הכל מכוסה בשלג, עיוור לא להחליק. זה השער של ברנדן. ולמעלה את המרכבה עם אלת השלום הרומית איירין עם 4 סוסים, אבל הגרמנים הוסיפו לה את הנסר ואת צלב הברזל הפרוסי. זה ברנדן. פה בבית בצד ימין גר מקס ליברמן, הנשיא של האקדמיה הגרמנית למדעים. זה הגלרי לפייט בברלין. מין קונוס כזה של זכוכיות. זה רציף 17, פה שלחו את יהודי ברלין למחנות, וזה עזר ששימון פרס הניח פה לפני שבועיים. פרחים קפאו גם כן. כל עמדה כתוב לאן שלחו אותם. לחיצה קטנה ומתי.
מה פתאום הם שולחים יהודים גרמנים לברגן בלזן וזקסנהאוזן, שאלה שני מחנות ריכוז לגרמנים? כי כבר אין להם לאן. כי הרוסים, כמו שאמרנו מקודם, כבר הגיעו לכל השאר. האושוויץ לא יהיה. פה התאריך, יודן, ברלין, אושוויץ. תאריך, יודן, ברלין, אושוויץ. תאריך, יודן, ברלין, טרזנשטאט. עוד טרזנשטאט. עוד טרזנשטאט. פה זה לזקסנהאוזן. עוד זקסנהאוזן. זה בית לבית. זה בית לבית. הכנסת שמאחור יש חור. ומי שהיה פעם במוזיאון היהודי ראה שאת כל המוזיאון היהודי חוצים שישה חללים. שישה מגדלים בטון שהם חללים. ופה אנחנו רואים עוד חללים. שפה ממש החללים הם חללים. כמו בעברית, חלל, מישהו שני. וגם חור, כן? זו טירת ואנזה. ופה היידריך עשה סדר לגבי ביצוע פתרון הסופי. לא החליטו פה על הפתרון, רק עשו פה סדר. טירת ון, על שפת אגם ון, סליחה. טירה על שפת אגם ון. ון זה פירושו אגם ון. המצב בגרמניה או באירופה שהמלחמה ב-42. ראשון לספטמבר 39, משם עולים, עולים חולקה לחלקים. כל החלק הזה של פולין סופח על ידי סטלין ברוסיה. וכל מה שהיום רוסיה הלבנה ואוקראינה. כל החלק הזה של פולין נכבש על ידי הגרמנים ונקרא גנרל גוברנמור. החלק הכבוש. והחלק המערבי של פולין, שוב במזרח, הנאצים מתחילים להקים גטאות. למה? כי יש להם תוכנית מאוד גדולה שנקראת היים אינסרייש. הם רוצים ליישב בכל השטחים הקדושים גרמנים אמיתיים, מה שנקרא פולקסטולשן. גרמנים שעזבו מאות שנים לפני כן את גרמניה, והלכו להתיישב ברומניה, הונגריה, צ'כיה, כל הבלטיות, ברוסיה. עכשיו שולחים אותם הביתה ואומרים להם, רבותיי, חזרו הביתה וישבו את השטחים האלה, אבל צריך להכין להם מקום. אז כדי להכין מקום, רוצים בעצם לשלוח את כולם מסוימים. זו רשימת היהודים לפי הרצאות שצריך להשמיד אותם. תחת קטגוריה A זה הרצאות שכבר הם שלטו בהם. וקטגוריה B, הרצאות שהם עדיין לא שלטו. והמספר הכולל הוא 11 מיליון. 11 מיליון יהודים. גנרל גוברנמור זה שטח הכיבוש הצבאי בפולין. שהאנס יורק היה המפקד שלו והוא ישב בקרקוב. זה אגם ון. והוא כולו מכוסה קרח. קודם ראינו אנשים הולכים עליו.